רבותיי, אני פשוט ישבתי בחוץ וראיתי, וזה בעצם הנושא המרכזי שלי היום, עמד שי והסביר בטוב טעם ובצורה מאוד יפה את כל האפשרויות הקיימות, מה קורה, והוא גם הבטיח שאת ה-85 אלף שקל לא ייקחו בחזרה, כי רטרואקטיבית הם לא לוקחים. איך לא לוקחים? הרגע דיברת על דירות בתוך חברה, ותארו לכם רבותיי, לקחו מקרה כל כך פשוט, שבן אדם שהלך להתייעץ, שאל את רואי החשבון שלו, שאל את עורך הדין, אמר להם, תראו, יש לי חברה, אני הרווחתי כסף בחברה, ואני רוצה לקנות דירה. אני יכול לקנות דירה? אמרו לו, כן. זה חוקי? בוודאי שזה חוקי. לא רק שזה חוקי, אמרו לו, יש אפילו תיקים שבהם אדם קנה דירה בתוך החברה, הלך לפקיד השומה, ופקיד השומה עשה איתו הסדרי שומה, הוא קיבל את זה. עכשיו, מה קרה כאן? קנה דירה בתוך החברה והוא גר בה. רבותיי, זה לא איזה גנב או נוכל. הוא משלם שכירות מלאה. מה זה משנה אם מזכירים לו את הדירה או מזכירים למישהו אחר בחוץ? יותר נוח לו לגור בדירה בתוך של החברה שלו. מישהו התעורר יום אחד והחליט שזה אסור. אני פשוט חייב להתייחס לדברים שאמרת. זה לא רטרואקטיבי? בן אדם גר בדירה 10 שנים ויום אחד באים ואומרים לו, אדוני, תקשיב, עצור. אתה כבר לא יכול לגור בתוך הדירה, אתה חייב עכשיו לשלם מיסים ועוד דיבידנד ועוד משיכה ועוד מס שבח בתוך החברה, ויש לך 4 אפשרויות, רק דוקטורט צריך להבין עכשיו את כל האפשרויות ואת כל הדקויות. למה? רצו למנוע את זה, אני מקבל. יכלו להגיד מכאן ואילך, מהיום הזה, מי שמוכר דירה החוצה, צריך, מי שקונה מהיום דירה בתוך החברה, נפיל עליו את כל המיסים שיש בעולם. זה בסדר. אבל אנשים שכבר גרים 10 שנים בדירה, אנשים ששיפצו והשקיעו מיליונים בדירה, ורבותיי, משלמים שכירות מלאה. עכשיו, מה הבעיה? שמישהו לא משלם את דמי השכירות לפי השווי של הדירה? בשביל זה יש עובדי מס הכנסה. יש שמאים, מוציאים, בודקים מה שווי הדירה, וגובים ממנו מס מלא. למה בגלל אחד שאולי לא משלם מס לפי שווי הדירה, אנחנו עכשיו צריכים לבזבז שעות ולהבין את כל המסלולים הקיימים בהוצאת דירה מתוך החברה רטרואקטיבית? ובסוף גם בן אדם אומר, אתה יודע מה, אני אפרק את החברה, אני אביא את הדירה אליי. אומרים לו, לא, לא. אתה כבר לא יכול לפרק את החברה. שי, זה לא רטרואקטיבי. אז אם את זה בכל זאת ממסים אחורה, לגבי ה-85,000 שקל, אני לא הייתי אומר את זה בוודאות, אל תדאגו, זה רטרואקטיבי. אני לא בטוח בהם. אבל זו הייתה התייחסות קצרה לדברים שאתה אמרת. אני רוצה להמשיך בנושא, בשני נושאים כל כך פשוטים, כל כך בסיסיים, שנוגעים ביום-יום אצל כל אחד מאיתנו, ותראו רבותיי, איזה חוסר סדר משווע. נתחיל כמובן עם הנושא המרכזי, והוא התא המשפחתי. אדם, באים שני בני זוג, הם לא התחתנו, הם ידועים בציבור, הם רוצים או לקנות דירה או למכור דירה, והם שואלים, תגיד, מה קורה איתנו? אפשר לקנות דירה? אי אפשר למכור דירה? רבותיי, שימו לב למתווה המקצועי החדש בתחום הזה. זה מתחיל כמובן מפסק דין מאוד ישן של הגברת רינה מור. גברת רינה מור היא הייתה באר שבעית, הייתה נשואה לבחור מבוקש מאוד בבאר שבע. בבאר שבע הבחור מבוקש זה מי שיש לו דירה ומעלה. היו לו פריימור קראו לה, היו לו 2 דירות. הבן אדם לפני החתונה מכר דירה אחת. עכשיו, נשאר לו דירה אחת והוא התחתן. בבאר שבע, דרך אגב, אם יש לך דירה אתה גם חייב להתחתן עם מישהי עם דירה. הם לא סוגרים את העניין. באה הגברת דינה מור גם עם דירה. במהלך הנישואים רצתה הגברת דינה מור למכור את הדירה שלה. אמרו לה, את לא יכולה. למה? כי בעלך מחר. אוקיי, הוא בעלי, מה אני קשורה אליו? אמרו לה, לא, לא, אם הוא לא יכול, אתם עכשיו ביחד, גם את לא יכולה. היא הלכה לבית המשפט המחוזי, בית המשפט המחוזי קבע שהיא יכולה. כי מה שנעשה לפני הנישואים לא מחייב אותה. פרק ראשון במסלול הזה שנקרא תא המשפחתי במיסוי מקרקעי. הפרק הבא זה פסק דין בחיפה, אני רואה פה את סגנית מנהלת מס שבח חיפה. לא יודע אם זה היה בתקופה שלך, אן מרי עברי, כן? דורית מעניינת לי בראש, גברת אן מרי עברי. עשתה הסכם יחסי ממון עם בן הזוג שלה, ואמר לו, תקשיב, אנחנו מתחתנים, אבל הדירה שלך זה הדירה שלך, והדירה שלי, שלי, אתה, הדירה שלך עוברת לילדים שלך, שלי לילדים שלי, אין קשר בין הדירות. אמנם אנחנו ביחד, אבל כל אחד לחוד. מחר הוא דירה אחת, היא הגיעה היא למכור את דירתה, אמרו לה, בית המשפט העליון, אן מרי עברי, תיק מחיפה, את לא יכולה. כי עקרון התא המשפחתי בחוק מיסוי מקרקעין גובר על כל החקיקה האחרת, כולל חוק יחסי ממון, וגם אם עשיתם הסכם יחסי ממון, מס שבח גובר, ולכן את חייבת במס. זו הייתה התחנה השנייה. התחנה השלישית, עוד פעם הגיע תיק לבית משפט עליון. פלם, בעוד אן מרי עברי דיבר על מס שבח, פלם דיבר על מס רכישה.
מה קרה? היה בני זוג, הוא בא במהלך הנישואים, והם קנו ביחד דירה. והשאלה הייתה, איך מחשבים את המס רכישה? לה הייתה דירה מלפני הנישואים, ועכשיו השאלה, איזה מס רכישה משלמים על הדירה שהם קונים היום? אמר השופט ברק בבית המשפט העליון בפסק דין פן, תראה, יש ביניהם הסכם יחסי ממון? כן. אז מה הוא אשם בזה שהייתה לדירה לפני הנישואים? על החצי שלו תיתנו לו, כאילו זו דירה יחידה, מדרגות מס רכישה יותר נמוכות. על החצי שלה, יש לה דירה אחרת, תשלם מס רכישה יותר גבוה. זו הייתה פסיקה די חדשנית של בית המשפט העליון בעניין מס הרכישה. בעקבותיה יצא גם הוראת ביצוע 5/2011, והרשויות המס נתנו כאן גישה ליברלית. הם אמרו, נכון, בפסק דין פעם דובר על זה שיש הסכם יחסי ממון, אבל אנחנו לא טכנוקרטים כאלה, גם אם אין הסכם יחסי ממון, במקרים מסוימים אנחנו נסכים לתת את ההקלה גם אם אין הסכם יחסי ממון. הוראת ביצוע 5/11. עד כאן המצב היה די ברור, ואז הגיע פסק דין חדש של בית המשפט העליון, פסק דין שלמי. פסק דין שלמי זה אדם שהתאלמן מאשתו, בשנת 98 התחתן עם בת זוג חדשה, הייתה לו את הדירה הישנה. מ-98 עד 2005 לא היה להם הסכם יחסי ממון. רק ב-2005, 7 שנים אחרי, הם חתמו על הסכם יחסי ממון ב-2005. בדיוק באותה שנה היא מכרה דירה שהייתה לה מלפני הנישואים. היא קיבלה פטור, בזמנו פעם ב-4 שנים היה מגיע פטור, היא קיבלה פטור. שנה אחרי זה, ב-2006, הוא בא ורצה למכור את הדירה שלו. אמרו לי, אדוני, אתה לא יכול. אמרו לי, יש לי הסכם יחסי ממון. אמרו לו, נכון, אבל יש פסיקה של בית המשפט העליון, אנמרי עברי, שהתא המשפחתי במס שבח גובר על הסכם יחסי ממון. וכאן השופט דנציגר מחדש פסק דין מדהים, שקובע, בהתקיים שני תנאים, הסכם יחסי הממון יגבר על עקרון התא המשפחתי בחוק מס שבח. אם חתמו בני הזוג על הסכם יחסי ממון, זה אחד, ושניים התנהגו בהפרדה רכושית. מה זה התנהגו בהפרדה רכושית? לא גרו בפועל ביחד בדירה, לא הכניסו את כספי השכירות שהגיעו מהדירה, נכנסו רק לחשבון של אחד מבני הזוג, לא לחשבון של שניהם. המשכנתה לא נפרעה מהחשבון המשותף, אלא מי שבא לדירה הוא זה שפרע את המשכנתה. אם נראה באמת שיש הפרדה רכושית, רבותיי יקרים, ואנחנו ניתן את הפטור. יש פה איזה חזרה מפסק דין אנמרי עברי, בהתקיים שני דברים. אחד, צריך הסכם יחסי ממון, ושניים, צריך להתנהג על פיו. ורבותיי, הנה פסק דין נוסף של בית משפט עליון, וחוסר הסדר עוד פעם חוזר אלינו. אחרי פסק הדין של בית משפט עליון הזה, הגיע תיק חדש, פסק דין רפפורט, לשופט בן ירדון בבית המשפט המחוזי. שם, לאישה היו דירות מלפני הנישואים, והבעל רצה לקנות דירה אחרי הנישואים. והוא אמר, סליחה, הדירה הזו היא שלי, היא רק שלי, זה מהכספים שלי. אני לא רוצה לשלם על חצי מס רכישה כאילו זו דירה יחידה. אני רוצה על הכל לקבל מס רכישה כאילו זו דירה יחידה. והשופט בן ירדון בודק וקובע, אתה משלם על הכל מס רכישה כאילו דירה יחידה, כי הנה פסק דין שלמי, פרץ את הסכר, יש הסכם יחסי ממון, אתם מתנהגים לפיו, ולכן אנחנו ניתן לך את זה. הוא משלם מס רכישה לפי דירה יחידה, למרות שהוא נשוי עם מישהי עם דירות. וזה בניגוד להוראת הביצוע הקודמת, 5/2011. עוד אנחנו שמחים ורגועים, רבותיי, לא נגמר שום דבר, פסק דין מהצפון, פסק דין קיוויתי. שם השופטת אמרה, תראה, הם לא התנהגו בדיוק לפי החלוקה. למה הם לא התנהגו בדיוק? כי הם גרו בדירה. וחוץ מזה, ההסכם יחסי ממון לא עבר אשרור של בית משפט, לכן במקרה הזה לא ניתן לך את המס הרכישה המופחת שביקשת. ועכשיו, רבותיי היקרים, שימו לב באיזה חוסר סדר אנחנו נמצאים. מה כן בוודאות אנחנו יודעים בעקבות כל פסקי הדין שאמרתי לכם? אם אתה רוצה להיות בטוח, אתה חייב להקפיד על שני דברים. אחד, על זה שהסכם יחסי ממון, תוקף של בית משפט או כל מה שצריך, זה אחד. שתיים, תתנהג כאילו מדובר, תתנהגו לפי הפרדה רכושית. אל תגורו בדירה, אל תפרעו משכנתה בחשבון המשותף, אל תכניסו דמי השכירות לחשבון משותף, תכניסו אותה רק לבעל הדירה שהקים חשבון נפרד. זו המסקנה הברורה. מה קורה בקצוות אם אין הסכם יחסי ממון?
האם צריכים להכריח אותם לעשות הסכם יחסי ממון? כאן כרגע לכאורה יש איזו מחלוקת בין פסק הדין במרכז לבין פסק הדין בחיפה. מה שהיה חשוב לי להביא לידיעתכם זה שימו לב את הגישה של המחברים בספר שלהם, ממש מצא חן בעיניי. בעמוד 565 בספר, בכרך א', הם כותבים ככה. נכון, פסק דין שלמי אמר שצריך הסכם יחסי ממון. אבל לדעתנו, הדרישה הזאת, הטכנית, תעשו הסכם יחסי ממון, היא אולי חשובה לדיני המיסים, אבל יכולה לגרום הרבה נזק בממד החברתי. אז מה יקרה מעכשיו? תארו לכם, כל זוג שהתחתן, הם באים, זוג רומנטי, רוצים איזה קשר רומנטי ביניהם, לעצור, חבר'ה, בואו לעורכי דין, עכשיו כל אחד שמביאים אותו לחתום, הוא צריך להביא גם עורך דין של עצמו. הלכה הרומנטיקה. אחד. שתיים, מה מאלצים אותם לעשות? התחתן זוג, יש לה דירה, מוצאת חן ביניהם, זה על הים, וזה לא בתוך חברה, היא לא חייבת להוציא אותה באחת מארבעת האפשרויות שיש. רוצה לגור בדירה, זה כיף, על הים, עם נוף, הם רוצים לגור, הם הולכים לעורך דין, ואז אומר, לא, לא, אתם לא יכולים. למה אבל? לא, תזכירו את הדירה הזו למישהו אחר, ותזכרו את הדירה ליד, כי אם אתם תגורו בדירה, אז כבר אין, לא, אתם לא, אתם לא תוכלו לקבל פטור בדירה אחרת שיש לכם, שתקנו דירה, אחד מכם שיקנה את הדירה השנייה, לא יוכל ליהנות מס אחר. רבותיי, מה עשו משי? שי יש לו גם דירות על הים בנתניה, במס שבח נתניה שם. שי, במקום עכשיו להתעסק בעסקאות הקומבינציה והתמורות המדהימות שיש באזור שלו, ובקושי יש לו זמן להגיע אליהם, כל זוג שמגיע אל עכשיו לשי, הוא יצטרך, רגע, ילדים פה, אני לא רוצה לקלקל, אבל כל זוג שמגיע אליו, הוא יצטרך להעביר להם שאלון. איפה הם גרים, איפה הם שלמים את החשבון, הם חיים ביחד או לא חיים ביחד. עכשיו הם כמובן ינסו אולי להפות את הדברים, הוא יצטרך להוציא מפקחים של מס שבח לבדוק את הדברים האלה בשטח. כן. נכון, מס שבח תל אביב, יש שם איזה גברת שעכשיו התחילה לשאול, בוא, אני רוצה לראות גם את חשבון הבנק. בן אדם בסך הכל קנה דירה, יש לו הסכם יחסי ממון, הוא עכשיו צריך להראות את כל חשבונות הבנק, איך הוא מתנהג, איך הוא חי. ותראה, שי, תסתכל עליו, הוא לא בנוי להיות חוקר. מילא בתל אביב, שם זה בסדר, אבל מה רוצים ממנו? אני מצטרף לקריאה שלכם בספר, ואני רוצה לומר, מעבר לזה, דווקא אתם כאנשים עם השפעה, חייבים להביא לפשטות את דיני המס. פשטות זה א', לקבוע דברים מכאן ואילך, ולא להתחיל להיכנס לארבעה מסלולים, מה כן, מה לא, אחד. שניים, לא צריך להתאפס את דברים טכניים, מה החשיבות של כן הסכם, כן גרים, אז אם גרים בדירה ביחד, אז זהו, פוסל כבר את ההפרדה שקיימת ביניהם. תסמוך עליהם שאם כל אחד יודע לדאוג לעצמו. כן. היה מקרה אחד של זוג תימנים בנתניה, הם קיבלו עצה מעורך דין להתגרש, הם התגרשו, הוא רודף אחריה, היא נעלמה. אתה רוצה לקחת אחריות? תימני. נו, תגיד לי, אתה רציני במה שאתה אומר? תגיד, אתה רציני? בוא אני אגיד לך למה לא. זה כמו העצה ששי. מה העצה ששי הייתה קודם? בן אדם, תחשוב, גר בדירה של החברה שלו. יש לי הרבה מקרים שאנשים באים, אני נותן להם את העצה הזו לא בקשר לגירושים, אני מתבייש להעלות את זה בכלל. אני אומר לו, תשמע, אז מה יקרה? תצא מהדירה. הוא אומר לי, תגיד, אדון מסרחי, אתה השתגעת, אני גר פה 10 שנים, הילדים שלי בתי ספר, אני חי פה, מה אני אעזוב את הדירה? בגלל שאיזה מישהו השתגע והחליט עכשיו לקחת דירות אחורה? אותו דבר אני עונה לך. זה לא ייעוץ מס, זה יכול להיות, אתה בדיני אישות. אתה רוצה להרוויח גם על הגירושים, אתה רוצה להרוויח על זה? אנחנו ממסים. אם הוא כהן. לא. כי אני אגיד לך למה. בוא תראה. אחרי שתתגרש, אם היא תסכים לחזור אליך, רגע, חכה. היא הסכימה לחזור אליך, הוא לא סיפר לך, אבל תראה בספר שלו, בעמוד 720, יש לו פרק על טענת המלאכותיות, סעיף 84 או 86, גם לפקודה וחוק מיסוי מקרקעין, מאפשר למנהל להגיד, תראה, מה שעשית, עשית, אבל אני, כיוון שהתגרשת ואחרי חודשיים חזרת, אני לא מקבל את זה. שווה לך עכשיו? לא. לנסות לו. אחד, רבותיי היקרים, סדר בנושא עקרון התא המשפחתי. אחד. שניים, בעוד דבר חשוב, אנחנו צריכים לעשות סדר. נושא המתנות. ריבונו של עולם, כזה דבר פשוט. בן אדם רוצה לתת מתנה. אז בין אחים כבר אין מתנות, אלא אם כן זה הגיע מההורים. יש הרחבה של רשויות המס, דרך אגב, לא צריך שהדירה תגיע מההורים. אם ההורים, אתה יכול להוכיח שההורים נתנו לך כסף.
קנית דירה, רשויות המס, יש פה הרחבה יפה, מסכימים שהדירה הזאת תיתן גם במתנה, זה גם דירה שהגיעה מההורים. אין צורך שהדירה באופן פיזי תגיע מההורים, זה יפה מאוד, אחד. אז בן אחים פסלו. עכשיו, מה קורה עם סתם בן אדם? בן, ילד, קיבל מאבא שלו דירה. יכול למכור? לא יכול למכור. שימו לב, רבותיי, לפרק הבא. במכתב, מה פתאום בורא ביצוע? במכתב שקיבל מישהו, אבל זה מופץ. אולי עכשיו תוכל לבוא עם הספר, תגיד, הנה, זה כתוב בספר. שתיים, אבא קיבל מהבן. סליחה, בן קיבל מאבא, בדרך כלל זה לא יקרה הפוך, אבל בן קיבל מאבא. מה קורה איתו? שימו לב, רבותיי, לנושא תקופות הצינון. זה תלוי לצורך מה אנחנו עוסקים בתקופת הצינון. יש פטור ויש מס מוטב. אם מקבל המתנה רוצה לקבל פטור, כי זו דירה יחידה אצלו, כאן החוק שונה, הוא צריך, זה תלוי אם הוא עשה שימוש בדירה או לא עשה שימוש בדירה. אם הוא גר בדירה, שימוש בדירה, הוא גר בדירה, 3 שנים. זה לא משנה מי הוא, מה הוא. אם הוא לא גר בדירה, 4 שנים. מה קורה אם אדם, זה פשוט, מה קורה אם אדם לא רוצה פטור, הוא רוצה להשתמש במס מוטב, הוא לא יכול לחכות 18 חודש. מה תקופת הצינון שיש למי שמקבל דירה במתנה ומבקש להשתמש במס מוטב? כאן זה תלוי מתי הוא קיבל את הדירה. אם הוא קיבל את הדירה לפני אוגוסט 13, שאז דיברו על תיקון החוק וכולם ידעו, אם הוא קיבל את הדירה לפני אוגוסט 13, הוא צריך להמתין תקופת צינון. מה תקופת הצינון? זה 49 וו הישן. זה תלוי אם אתה קיבלת את זה מהורה, אם אתה גר בדירה, אם אתה נשוי או רווק, אם גרת בדירה או לא גרת בדירה. אם אתה נשוי וגרת בדירה שנה וקיבלת מהורה, אם קיבלת מהסבא ואתה לא גר בדירה, 4 שנים. אם קיבלת מהאבא ואתה לא גר בדירה, 3 שנים. אם קיבלת מהאבא ואתה גר בדירה ואתה לא נשוי, 2 שנים. אבל החוק הזה בוטל כבר, שונה. למה השאירו את סעיף 49 ו? בזמנו הייתה לנו בדיחה מאוד מפורסמת על מישהי אחרת שכתבה ספר, ואמרנו, תשמע, היא כתבה ספר, בדיוק שינו את החוק, אז היא ביקשה אם אפשר את הסעיף הזה להשאיר, שעדיין אנשים יקנו את... אני מקווה, שי, שזה לא יהיה פה גם במקרה שלכם, אותו דבר. מתנה לנכד, או, זה פסק דין הדר אברהם. בא בן אדם, אתה מתנה לנכד, אמרו לו, לא. רק מי שנותן מתנה לילד והילד גר בדירה זה שנה. אם אתה מתנה לנכד, מצטערים, זה 3 שנים. אז הוא אמר, רגע, אז הייתי צריך לתת לבן שלי, והבן היה נותן לנכד. זה מה שהנה, זה אתה נתת לו את העץ, אז זה עם הגירושין. הוא אומר, תקשיב, חמודי, אם הבן שלי היה נורמלי, לא הייתי נותן ישר לנכד, הייתי נותן לבן. נכד זה לא ילד, צריך להמתין את התקופות הארוכות. אם הוא גר בדירה 3, לא גר בדירה 4. סליחה? מאיזה בחינה? כן, שליש, נכד זה גם קרוב. עדיין, לא יודע מה יש בספר של שי, עדיין, אבל נכד קרוב, כן. בעיה, היה פסק דין על גברת שהייתה בצבא והייתה... מה זה מגורי קבע? אז היה פסק דין על גברת שהגיעה בסופי שבוע, הייתה חיילת, הייתה מגיעה בסופי שבוע, בית המשפט ראה בזה מגורי קבע. אחד שגר תושב חוץ, איזה מגורי קבע? נראה לי בעייתי. זה כנראה לא יהיה מגורי קבע. רבותיי, עכשיו חכו, עוד לא סיימנו. אז זה היה לפני אוגוסט 13. מי שקיבל דירה במתנה אחרי אוגוסט 13, מסתכלים על נותן המתנה. אם נותן המתנה זכאי למס מוטב, אז גם מקבל המתנה זכאי. אז אם אבא חילק לכל ילד 2 דירות, יש לו 5 ילדים, יש לו 10 דירות, חילק לכל ילד 2 דירות, הראשון קפץ מחר את שניהם, נהנה ממס מוטב. אבל האחרים, הם כבר לא יכולים, הם צריכים לחכות. עכשיו רגע, מה קורה אם אבא בא לבן ונתן לו כסף או מגרש? תחזיקו את עצמכם חזק. אם הוא נתן לו מגרש, זה פסק דין לילך אזורי. לא קשור לאייל אזורי, אבל זה אותו שם. זה, תמיד אני זוכר ככה את פסק הדין. בפסק דין לילך אזורי, אבא נתן לבן מגרש. ואז הבן קיבל את המגרש, התחיל לבנות מכספו. לקחה לו הבנייה 3 שנים וחודש. קובע בית המשפט, כיוון שבין מתן המתנה של המגרש עד סיום הבנייה עברו יותר מ3 שנים, הבן לא צריך להמתין תקופת צינון בכלל. אם הבנייה הייתה מסתיימת לפני ה3 שנים, צריך לספור את תקופות הצינון מסיום הבנייה.
מה קורה אם אבא נתן לבן מתנה של כסף? זה בכלל, תחזיקו את עצמכם חזק. אני לתומי חשבתי, מה ההבדל? קרקע או כסף, זה צריך להיות אותו דבר. אפילו כסף צריך להיות יותר מקל, כי הכסף, האבא שילם עליו מיסים. אבא הלך, עבד, שילם מיסים, אסף כסף, נתן לבן, הבן קנה דירה. למה צריך להחמיר עליו? מילא מגרש, זה מגרש משנת 62, יש המון שבח, המון מס, הוא נותן מתנה לבן, הבן יבנה וימכור, ויוציא את כל השבח מהמגרש. אבל על הכסף, מה רוצים? מתברר שבכסף יש תיאוריות שאומרות שזה יותר חמור מהמגרש. אם אבא נתן לבן מיליון שקל, והבן בתוך שלוש שנים הלך וקנה עם המיליון שקל דירה, זה כולם מסכימים, יש, צריך להמתין תקופת צינון. מה קורה עם הבן שמר את הכסף אצלו בכיס? שלוש שנים ויום, והלך אחרי שלוש שנים ויום וקנה עם הכסף דירה. עמדתי באמת היא שלא צריך להמתין תקופת צינון, כי עברו יותר משלוש שנים. אבל יש פסק דין מאוד ישן שאומר, לא, לא. אם כל הכסף של הדירה ניתן במתנה, אז גם אם עברו 20 שנה, עדיין צריך להמתין תקופת צינון. נראה לי שזה, כי הכסף, לא, 49 ו' ג' שאומר שלוש שנים מיום קבלת הדירה, הוא חל רק על מגרש. יש פסיקה שמדברת על אבא שנתן מגרש, עשו עסקת קומבינציה, אומר בית המשפט, בגלל שכל הדירה התקבלה במתנה, פה אין מגבלה, צריך להמתין את השלוש שנים, ואין ויתור על תקופת צינון. לא, מחוזי. אבל את יודעת, את יועצת, את עורכת דין, בא מישהו, את נותנת לו עצה, בסוף מגיע לפקיד ההוא במס שבח, והוא, זה לא מעניין אותו, את נתת העצה, זה אחריות שלך, צריך להיזהר בדברים האלה. כן. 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 אני אחזור, בטח. לא, אני פה ברשותך ואיתך, סליחה, אני דווקא סבור שיש טעם רב בדבריהם, אני אגיד לך למה. כי כך, אם היית מפרש את המונח ויתור, הוא שאל, יש את סעיף 63 לחוק מיסוי מקרקעין שמדבר על ויתור. הוא אמר, רגע, סליחה, מה קורה פה עם ויתור? למה אתם לא מרחיבים את המונח ויתור? אני מוותר, או דודה מוותרת לאחיין שלה. התשובה היא שהמונח בעברית ויתור, ויתור זה הסתלקות מתוך נכס. אתה, כשהדודה מוותרת לאחיין, היא לא מוותרת לו, היא מעבירה לו. לכן במקרה הזה אני דווקא מצטרף לעמדתם, ולדעתי באמת ויתור זה שאתה מסתלק מהנכס, זה לא שאתה מעביר אותו למישהו ספציפי. אז אם אדם מוותר, מפקיע, והמדינה יכולה לבוא לקחת את זה, זה ויתור. אבל כשדודה מוותרת לאחיין, זה יותר העברה, פחות ויתור. רגע, אני, במקרים שבאים לפניכם כרגע, אני מזכיר לכם, החל מהראשון לראשון 18, בעצם אין תקופות צינון יותר במס מוטב. ולכן מי שיש לו ספקות, תקבל כסף, תקבל קרקע, ככל שאתה יכול להיעזר בסבלנות ולחכות להגיע לראשון לראשון 18, אז אין תקופות צינון ואתה יכול להתפרע. דרך אגב, ובזה אני מסיים, כי אני בדיוק בא בזמן, כשאני אומר להתפרע, גם פה בזהירות רבותיי. אמנם שי אמר פה שהם לא יעשו שינוי בחוק והוא לא מכיר מגבלה, אבל סליחה, זה לא רק שי, שי הוא מנהל מס שבח, שי מוותר לכם, תתפרעו. מי מחכה לנו? מס הכנסה. אם אתה תמכור 15 דירות בראשון לראשון 2018, אצל שי זה יעבור. אבל מי שיגיע כמובן אחר כך זה כנראה פקיד השומה, ואז תגיד לו, תראה, אבל שי בספר כתב שאין מגבלה, הוא אומר, אדוני, לך לשי, אצלי אתה צריך שלם מס מלא. אז קחו את זה בחשבון, צריך לעשות את זה בחוכמה. אני שמעתי את משה אשר באחת ההרצאות, אומר שעד 5-6-7 דירות, הוא חושב שזה סביר, אבל עוד פעם זה היה בעל פה ולא בכתב, אולי צריך פה להוציא משהו בכתב. לא יודע, זה תלוי, מה זה את המשפחתי, אם זה ילד בן 30 ויש לו עסק משל עצמו, זה בסדר. רבותיי יקרים, לפני שאני מסיים אני רוצה עוד פעם לברך את שני הכותבים, כל הכבוד, עשיתם סדר בתחום, הגדולה שלכם זה המקצועיות והפרקטיות, מאחל לכם בהצלחה, תודה רבה לכולם על ההקשבה.